יש מישהו שחרט על דגלו חלומות צריכים להגשים אותם. ואדוני ראש העיר יריב גנדלוביץ' נותן לנו להגשים חלומות מוגברים, ועל זה אנחנו רוצים לומר לך תודה. אני חושב שמה שקורה פה זה חלום שמתגשם, ובזכותך. אבל לפני כן אני מקדם בברכה לראות את סגן ראש העיר, מרתר אלעטר אלעל, ברוכים הבאים. וברשותכם, ובחיות הכפיים שלכם, אני רוצה להזמין את האחד והיחיד שלנו, רובי גנדלוביץ'. ואני מקבל להזמין